שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות ביוטיוב, בנו וגם באתר שלנו, ערוץ טוב, ושתהנו. השר בדרך, הוא עתיד להיות שר, אנחנו עוד לא יודעים ביום הקלטת התוכנית איזה שר, אבל הוא כבר יצא בקריאה ובמכתב להעביר את כל משחקי הכדורגל מהשבת אל מחוץ לשבת, ועורר סקנדל, מאומה רבתי, כולם מתווכחים, מדברים על זה, ונמצא איתנו כאן דניאל גרץ. שלום לך, דניאל גרץ, אתה שחקן כדורגל לא הפועל, אלא איך זה נקרא, עירוני מודיעין, אני צודק? נכון. יפה. ואתה שחקן מקצועי, צריך לומר, אקצר דברים, בצעירותך, היית איש מכבי תל אביב, היית אפילו קפטן הצעירים, הוא הנוער, מה זה מבין השניים? נכון, קפטן הנוער, נערים, כל השנים שהייתי שם. ואז לפני כשבע שנים החילות על לשמור שבת, ובעצם מצאת את עצמך מחוץ למכבי תל אביב. גמרנו, אי אפשר. אתה אומנם מקצוען, מתפרנס מזה כפי שאמרת לי, אבל אתה מחוץ למערכת הגדולה שאולי יכולת לעשות, או מן הסתם קרוב לוודאי יכולת לעשות בגדולות או נצורות. והשאלה הראשונה שאני רוצה לשאול אותך, אם כך, האם סמוטריץ' צודק, מוסרית, חברתית, מתוך היכרותך את פנים הכדורגל, רשות הדיבור שלך? אז אני אתייחס לזה, לפני שאני מתייחס לזה מוסרית, אני אתייחס לזה מהמבט שלנו, של השחקני כדורגל. זה מאוד קשה, כל מי ששומר שבת שהוא כדורגלן ורואה שהוא מתקדם לבוגרים וכבר מתחיל לפתח קריירה ולהתפרנס מזה. זה מאוד קשה להתפרנס בצורה כזאת שאתה צריך לממן מלונות על חשבונך והמשחקים בשבת, ואם יש לך משפחה אז אתה צריך גם להביא אותה איתך. זה לא קל. כלומר, מה שאתה אומר... יהיה פתרון. בבקשה, כן. אם יהיה פתרון לזה כבר מגיל צעיר יותר, אז יפתח גם דלתות לציבור יותר דתי, ציבור מסורתי, ומפסידים הרבה שחקנים כישרוניים. חוץ מהשחקנים ששומרים שבת במהלך הקריירה, יש שחקנים שמתחילה הם דתיים ומפסידים אותם. תאמר לי, אתה היום כן מצליח לעבוד, וכפי שאמרת לי גם להתפרנס, תוך כדי שמירת שבת, איך זה? כי בליגה הנמוכה, בליגות הנמוכות יותר, כן. זה מסתדר? תסביר לי. בדיוק. יש שלוש ליגות מקצועניות. הליגה הראשונה זה ליגת העל, זה ליגה שמן הסתם היא משחקת בשבת, שהיא הליגה הבעייתית, ששם זה רוב הכסף הגדול. הליגה השנייה, ליגה לאומית, משחקת בימי שישי גם, זה הישג שלנו, שנחתם חוזה איתם, הם רצו לפני כמה שנים לעשות משחק בשבת, קבוע. אנחנו הצלחנו לבלום את זה, הלכנו לבית דין לעבודה, זה קם מכל השחקנים. וגם המשחק הזה שהם עושים אותו ביום שישי הוא מאוד קרוב בחורף, הוא מאוד קרוב לכניסת שבת, ככה שאתה חייב ללון בבית מלון סמוך לשבת. אני הייתי משחק בליגה השנייה הזאת שבע שנים, לאחרונה ירדתי לליגה א' דרום, גם בגלל עניין כספי, אבל בעיקר בגלל השבת, יש לי כבר משפחה, אני לא יכול לקחת אותם כל שבת למלון אחר, ובליגה א' דרום משחקים מסתיימים, שעתיים, שעה וחצי לפני כניסת שבת, אז ככה שאני יכול להגיע הביתה בזמן, כמו שצריך. תאמר לי בטובך, אם אני, אתה בתור אדם שיכול ללמד אותי כדורגל, אני לא יודע מאומה, ואני אגלה לך סוד, מעולם לא ראיתי משחק כדורגל, לבושתי יש לומר, ולחרפתי עדי עד, אבל יאללה, בוא נמשיך הלאה. אתה יכול להסביר לי, איך פותרים את הדבר הזה? האם זה פתיר בכלל? כלומר, צועקים אנשי הכדורגל אלה שמשחקים בשבת, לא, אנחנו צריכים שבת. אחר כך נדבר על הנימוק שלהם, צעירים ונוער וכל הדברים האלה, אבל עצם הארגון של משחקים מחוץ לשבת, אפשרי או לא אפשרי? אפשרי, כי אם אתה שם לב במשחקי ליגת העל, בליגה הראשונה, המשחק מתחיל בשעה 3, משחק הראשון. 3 בצהריים זה שעתיים לפני כניסת שבת, אז על שעתיים האלה יפול הפורפו, אני חושב שזה סתם התעקשות של המנהלת ושל ההתאחדות, מה שכן גם רמת המשחק בצהריים בחום, זה לא אותה רמה כמו שאתה משחק בערב, האוויר אחר, הריאות נושמות בצורה יותר טובה, אז גם זה יעלה את רמת המשחק, וגם השעתיים האלה כל כך קריטיות לציבור כזה גדול, אז מה זה משנה אם להעביר את זה טיפה קדימה, זה בחורף,
בילדים, נכון שזה משימה מאוד קשה, אני לא מדבר על זה כרגע, אני מדבר רק על הבוגרים. הילדים, זה צריך פה פתרון מאוד גדול עם תשתיות של מגרשים וזה, אבל זה גם הילדים, תהליך שאפשר להתחיל. הילדים, הילדים, הרי כך, באמצע השבוע הם בבתי ספר, אמורים ללמוד. מה שנשאר להם, נשאר להם הסופש, והסופש, הזמנים מאוד מאוד לחוצים, בעיקר בחורף, אני טועה. צודק, בגלל זה אמרתי, בילדים צריך פה פתרון מהשורש, עם תשתיות של מגרשים, ימי שישי, אולי מוצאי שבת, אני לא יודע איך בקטע הפרקטי איך לפתור את זה, אבל בטוח שאפשר ליצור פתרונות. בבוגרים, זה עניין של שעתיים ביום שבת, זה בטוח אפשר לפתור. אתה פותר את זה, אתה מונע אלפי של חילול לשבת. תשמע, דניאל, אתה שכנעת אותי. גמרנו, אני באתי ואני לא יודע מאומה, ואותי שכנעת. צריך להזיז ולפצור ולחפש פתרונות. אבל כשאלה האחרונה, אני רוצה להבין, למה הם מתנגדים כל כך? כלומר, מה עומד מאחורי זה? הרי עומד מאחורי זה משהו. לא יודע מה עומד מאחורי זה, אין לי מושג. הם אומרים שזה כאילו שנים שמשחקים כדורגל בשבתות, שבת של כדורגל. התעקשות רק לדעתי, מה כן, שיש המון שחקנים שסובלים, כמוני, שמוכנים להקריב וגם נפלו בדרך והתחילו לחלל שבת בצורה כזאת או אחרת, בגלל הרצון הזה להצליח, והם נוסעים ובוכים באוטו. לא אחד ולא שתיים. דניאל גרץ, שחקן כדורגל מעירוני מודיעין. זהו. שומר שבת שמצליח להתמודד ככה בקושי, אני מבין, עם הבעיה הזו של מצד אחד לשמור שבת, מצד שני לשחק כדורגל ולא לחלל את השבת. זהו. תודה רבה לך, חן לך דניאל, שלום ולהתראות. ביי, יום טוב, תודה. ביי ביי.